רגע לחזור לענייני ההסברה, כי הלילה באמת היה פה קרב רציני מאוד להסביר לעולם שישראל לא אחראית להריגתם של 6 ילדים בעזה. יוסף חדד הוא מומחה להסברה, הוא חבר שלנו גם. אהלן יוסף. אהלן נפילה. מה הלך ברשתות הלילה, תגיד? אתה יודע, אני אומר לעצמי, מי צריך ארגונים אנטי-פלסטינים ו-BDS, כשיש לנו בתוך מדינת ישראל חברי כנסת, כמו למשל אחמד טיבי, שהוא הולך ומפרסם ומהדהד את השקר על הטיל שפגע והרג ילדים פלסטינים, כשלמעשה זה לא טיל של צהל, אלא טיל כושל של הג'יהאד האסלאמי, ועוד הגדיל אחמד טיבי, חבר הכנסת אחמד טיבי, וגם רשם את זה בשפה האנגלית, כדי שכל העולם ידע, והוסיף אחר כך תגובה, שהשר חילי טרופר הוא אומר שזה לא קשור לצהל. אפילו הוא בעצמו לא התנצל או מחק את הציוץ. זה פשוט בושה וחרפה שאדם כזה הוא חבר כנסת במדינת ישראל. כן, ללא ספק. אין לי שום יכולת או רצון להתווכח איתך, יוסף, בעניין הזה. אבל רגע, בוא נצא רגע החוצה. בכל בן אדם נורמטיבי אין מה להתווכח פה, זה פשוט בושה וחרפה. ממש. והבדיחה היא על חשבוננו. אתה יודע, חשבוננו זה תרתי משמע. על חשבונכם הערבים בעיקר. אני מחרפן אותי איך פוליטיקאי ערבי דופק את הציבור ששולח אותו לכנסת. לא מבין את זה. תגיד רגע, אני חייב להבין משהו. לא להבין, לשאול אותך. הרי התמונות האלה, הסיפור הזה של הילדים, הם חרשו את הרשת. תאר לי רגע איך מתמודדים עם דבר כזה. איך אתה בעצם מנטרל כמסבירן, אני קורא לך המסבירן הלאומי, איך אתה מנטרל דבר כזה כשאתה נכנס לתוך צונאמי של פייק? כן. טוב, קודם כל, תודה רבה על המחמאה. דבר נוסף, אתמול עד השעה 2-3 בבוקר, עבדתי בעיקר על סרטוני הסברה, גם בשפה האנגלית ובעיקר בשפה הערבית, וחשוב גם בשפה העברית, אגב, גם החברה הישראלית צריכה הסברה ישראלית. ומה שראינו זה דווקא שיתוף פעולה רחב בין כל האנשים שבאמת אכפת להם ממדינת ישראל, וזה לא רק בעצם משרדים ממשלתיים, אפילו גם דובר צהל ודוברים כאלה ואחרים, אלא באמת החברה הישראלית כולה למעשה התגייסה, ואני יכול לספר לך שראיתי לא מעט ישראלים שמגיבים בתוך המקומות שבהם יש, או בתוך הרשתות החברתיות והתקשורת, שפשוט משקרים, כמו למשל באלג'זירה, גם באלג'זירה האנגלית. צריך גם להודות שמתחילת המבצע הזה ועד לרגע הזה, מבלי לפתוח את הפה, גם מדינת ישראל והמקומות, בוא נגיד המשרדים הרשמיים, עושים עבודה טובה. דובר צהל בערבית, משרד החוץ בערבית ובאופן כללי מתי הסברה מוצאים את הדברים בצורה מהירה ביותר, מגיבים בצורה מהירה, שזה בעצם הדבר הכי קריטי שיש כשזה מגיע להסברה ישראלית. כל עוד התגובה היא מהירה, יש לנו את האפשרות לשלוט גם כנגד אותם כוחות אפלים וגדולים, מסיביים, שיש ברשתות החברתיות. אני חייב לציין, עד לנקודה הזו, ההסברה הישראלית מנצחת. יפה. הנה חדשות טובות שבא לי לסיים איתן. ההסברה הישראלית מנצחת. יאללה, אני, אני, לא, חיפשתי לנקות את האוזניים, אולי לא שמעתי אותך לחוז, זה משפט שלא נאמר כל כך הרבה שנים. ההסברה הישראלית מנצחת. וואו. תראה, אני חושב... מה השתנה? רגע, למה? מה השתנה? לקחו את זה, פתאום לוקחים את זה ברצינות? יש שיתוף פעולה? דוץ, שבק, צהל, זה, כולם ביחד עובדים? כן, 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 זה חד משמעית, זה כולם ביחד, ככה אני רואה את הדברים. יש פה את העניין שגם המבצע הצבאי מדויק ומאפשר באמת לחבר'ה שרוצים לעשות הסברה ישראלית, לעשות את זה על הצד הטוב ביותר, גם התכנים הרשמיים שיוצאים, הן מתוך צהל וגם מהמטה הסברה וכמובן משרד החוץ, הם יוצאים במהירות, זה חשוב, זה קריטי, אני מאוד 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 מקווה שזה יימשך ככה. וכשצריך לפרגן, אני יודע לפרגן, וכשצריך לתת ביקורת, אני גם יודע לתת ביקורת. עכשיו מפרגנים קצת. אוקיי, יוסף, תמשיך בעבודה המצוינת שלך ולא חוזר בי מאף מילה, המסבירן הלאומי, שלי לפחות. תודה. רבה, עטילה, תודה רבה. תודה לך.